וברוכים הבאים לסרטון החדש בערוץ שלי. היום החלטתי לעשות TMI tag, שזה אומר too much information. בעצם ראיתי שאתם ככה רוצות להכיר אותי קצת יותר, וגם אני כמובן רוצה להכיר אתכן. אז אני הולכת לספר לכם ככה כמה וכמה דברים עליי. אני הולכת לענות על שאלות מתוך הטאג, ואני מקווה שזה באמת יעזור לכם להכיר אותי יותר. ואם לא, אני חושבת שבהמשך אני גם אעשה סרטון של עובדות עליי. אז אם בא לכם להכיר אותי קצת יותר, אני אשמח מאוד שתמשיכו לצפות. טוב, אז כרגע אני עם הטלפון שלי ואני קוראת מכאן את השאלות, אז אני אענה על הכל מכאן. אוקיי, אז השאלה הראשונה בטאג זה מה את לובשת כרגע? אז כרגע, בגלל שאני קצת לא מרגישה טוב וזה יום ככה שנשארתי בבית, אני לובשת פיג'מה של ניקי שאני מאוד מאוד אוהבת. בדרך כלל אני לובשת משהו קצת יותר רציני לסרטונים, אבל היום אני באמת לא מרגישה טוב ובכל זאת רציתי לשבת לצלם את זה. האם היית פעם מאוהבת? כן, בוודאי, הייתי מאוהבת הרבה פעמים בחיים שלי האמת. האהבה הראשונה שלי הייתה בכיתה היי, אני חושבת. ולאחר מכן היה לי חבר במשך 5 שנים, והיום אני מאוהבת בבעלי. האם הייתה לך פעם פרידה נוראית? היה לי פרידה מהבן זוג הקודם שלי שיצאתי איתו מגיל 16 עד גיל 21. זה בעצם 5 שנים של זוגיות שפירקתי, וזה היה לא פשוט, אבל מיד אחרי זה הכרתי את בעלי והוא בעצם סידר הכל. מה הגובה שלך? אני 1.73 מטר. כמה את שוקלת? בדרך כלל יוטיובריות לא עונות על השאלה הזאת, אבל אני אענה לכם על השאלה הזאת. אני שוקלת 95 קילוגרם ויש לי על זה סיפור שלם, אז אם תרצו לשמוע אותו, תכתבו לי בתגובות, אני ממש לא מתביישת במשקל שלי, אבל כן, זה סיפור אחר, אז אם תרצו לשמוע את הסיפור המלא, אל תשכחו לכתוב לי בתגובה. האם יש לך קעקועים או פירסינגים? כן, יש לי עגיל באף, יש לי 2 עגילים באוזניים, כרגע כאן אין כלום. קעקועים, יש לי קעקוע אחד ביד, קצת קשה לי להראות אותו בזווית הזאת, אבל זה קעקוע של ציפור הנפש, שבהמשך אחרי שאחותי נפטרה הפכתי אותו להיות קצת עם יותר משמעות, עם האות הראשונה של השם שלה ואהבה כוכבים, כי עכשיו היא בשמיים. ויש לי עוד קעקוע בכף הרגל שאני אשתדל להקפיץ תמונה שלו פה, כי אני לא כזאת גמישה בשביל לעשות את זה. זה קעקוע של אינפיניטי עם נוצה וכתוב עליו פייט, שזה אמונה ויש לי הרבה אמונה. פחות בקטע של דת, זה יותר בקטע של אמונה בעצמי. מי שקרא את הספר הסוד, זה סוג של אמונה כזאת, זאת האמונה שיש לי. מה התוכנית האהובה עלייך? התוכנית האהובה עליי, אין תוכנית שאהובה עליי, אני חושבת שיש סדרה אהובה עליי וכרגע זה ריי דונובן, ממש ממש אוהבת, יש לסדרה הזאת 5 עונות. סדרת פשע, משפחה, דרמה, רומנטיקה, הכל ביחד. מתה על הסדרה הזאת, ממש ממליצה לכם לצפות בה. מי הלהקה האהובה עלייך? להקה אהובה. כשהייתי ילדה מאוד מאוד אהבתי את סינרגיה בארץ, ואני חושבת שבחול הלהקה האהובה עליי כרגע זה קולדפליי. האם יש מישהו שאת מתגעגעת אליו? כן, אני מאוד מאוד מתגעגעת לאחותי. אחותי נפטרה לפני כ5 שנים, אבל זה סיפור בפני עצמו, אז שוב, אם תרצו סטורי טיים, אני אשמח שתכתבו לי למטה ואני אעשה את זה, רק בשביל לא להאריך יותר מדי את הסרטון הזה. מה השיר האהוב עלייך? וואו, האמת שאני אוהבת כל כך הרבה שירים וסגנונות, אבל אם הייתי יכולה לבחור אחד שאני ממש ממש אוהבת והוא נותן לי הכי הרבה מוטיבציה, זה... אתם תצחקו עליי עכשיו, כן? אבל זה שיר של מיילי סיירוס וקוראים לו The Climb, והוא בעצם מתוך איזה סרט, והמילים שלו פשוט נותנות לי מוטיבציה ותקווה ואני מתה עליו. בת כמה את? בחודש הבא, ב-5 בנובמבר, אני לא יודעת מתי הסרטון הזה יעלה, אז אני אומרת שזה עוד חודש, אבל כן, בחודש הבא אני אהיה בת 24. איזה מזל את, אני מזל הקרב. מה הציטוט האהוב עלייך? האמת שזה לא ציטוט, זה יותר כמו 2 מילים שבאמת הבנתי אותם ואני דוגלת בהם, זה הכל עובר, באמת, הכל עובר. הטוב עובר, הרע עובר, הכל עובר. מי השחקן האהוב עליי? האמת שאני ממש מעריצה את הסדרה הזאת של הסרטים מהיר ועצבני, ואני ממש ממש אוהבת את ווין דיזל, אני לא יודעת אם זה בגלל שהוא קרח או בגלל האדישות שהוא משדר וה... הטקסיות הזאת, אבל ווין דיזל. מה הצבע האהוב עלייך? שאלה טובה. אני אוהבת כל כך הרבה
דברים, אני אוהבת כל כך הרבה שחקנים, כל כך הרבה צבעים, קשה לי להתמקד במשהו אחד. כרגע אני אגיד כתום, כי אני מאוד מאוד אוהבת כל מה שקשור בכתום, אבל זה ממש תקופתי, כאילו זה משתנה מתקופה לתקופה, יש לי תקופות שאני מאוהבת בוורוד או בכחול, אבל זה משתנה מפעם לפעם וכרגע זה כתום. מוזיקה רועשת או שקטה? אוקיי, זה אישיו אצלנו. בעלי מאוד מאוד אוהב לשמוע מוזיקה בקולי קולות, גם אני אוהבת מוזיקה בקולי קולות, אבל הוא ממש מגזים. אז התחלתי לחשוב שאני אוהבת לשמוע מוזיקה בשקט, אבל זה פשוט בשקט לעומתו. אתם מבינות למה אני מתכוונת? לאן את הולכת כשאת עצובה? למען האמת, כשאני עצובה, אני לא הולכת לשום מקום, אני פשוט אוהבת להיות בבית, לפקוט, להוציא את כל מה שיש לי על הלב, לדבר עם בעלי אם יש צורך, וללכת לישון. כמה זמן לוקח לך להתקלח? לוקח לי בין 15 דקות ל-20 דקות, תלוי אם אני חופפת או לא. כמה זמן לוקח לך להתארגן בבוקר? אוי, זה לגמרי תלוי לאן. לאוניברסיטה אני יכולה להתארגן ב5 דקות, לעבודה גם כן ב5 דקות, אבל אם יש לי משהו שהוא קצת יותר מעניין, אז זה יכול להגיע גם ל-20 דקות. האם אי פעם היית מעורבת בקטטה? האמת שלא, מעולם לא. מה מדליק אותך בפרטנר שלך? בעלי, הבן אדם הכי מצחיק שאני מכירה, והוא תמיד מעודד אותי, ואני חושבת שתמיכה והומור זה אחד הדברים שעושים לי את זה. מה מוריד לך מהפרטנר שלך? שאלה טובה. אני חושבת שאני אגיד אדישות, כי יש לו לפעמים את הקטע הזה של האדישות שאני ממש מתעצבנת מזה, אבל לפעמים זה גם לטובה. למה הצטרפת ליוטיוב? שאלה טובה. הצטרפתי ליוטיוב כי אני ממש ממש אוהבת את עולם הביוטי. התחלתי לעשות סרטונים ולייבים בקבוצות בפייסבוק וראיתי שיש לזה ביקוש ושאנשים מתעניינים בי. אז אמרתי למה לא לקחת את זה כמה צעדים קדימה ובאמת לעשות את זה קצת יותר מקצועי. אני עדיין לא כל כך מקצועית, עדיין אין לי את התאורה, את הרקע, את המצלמה, אבל כל זה עוד יגיע, אני בתקווה שעד פברואר כבר יהיה לי משהו יותר מקצועי. מה הפחדים שלך? חד משמעית, ג'וקים. אני רואה ג'וק ואני מסוגלת לפקוט במשך כמה דקות לפחות. מה הדבר האחרון שגרם לך לפקוט? אני חושבת שהדבר האחרון שגרם לי לפקוט זה שרבתי עם אמא שלי. מתי הפעם האחרונה שאמרת למישהו שאת אוהבת אותו? כל יום לבעלי לפני שהוא הולך לעבודה, כל יום. מה המשמעות של שם היוטיוב שלך? זה מור דניאלי, זה פשוט השם שלי, וכרגע זה הפך להיות מור אדרי, אבל אני עדיין נשארת עם הדניאלי בגלל שזה מה שמכירים, ואני לא הולכת לשנות את זה כרגע, לפחות לא ביוטיוב. מה הספר האחרון שקראת? הספר האחרון שקראתי לפי דעתי היה הכוח, שזה ההמשך של הספר הסוד. קראתי אותו ביום כיפור, למרות שקראתי אותו כבר לפני כמה שנים טובות. חזרתי אליו ככה לאחרונה, כי התחלתי לראות באמת איך חלק מהדברים בחיים שלי מתקשרים לספר הזה, וזה באמת נורא עניין אותי, וקראתי אותו שוב והבנתי כמה וכמה דברים על החיים. מה התוכנית האחרונה שצפית בה? למען האמת, בעלי רואה משחקי הכס בכל ערב, ואני לא ממש רואה את זה, אבל אני נמצאת במיטה, אז זה בערך התוכנית האחרונה שיצא לי לראות. מי הבן אדם האחרון שדיברתי איתו? היום, לדעתי, אח שלי. מה מערכת היחסים בינך לבין האדם האחרון שסימסת לו? בעלי, כן, אמרתי לו שיבוא כבר כי אני רעבה. מה המאכלים האהובים עלייך? ראיתם? זה בדיוק מתקשר לנושא של מקודם. האוכל האהוב עליי ביותר זה פסטה בשמנת פטריות, זה כל דבר שהוא חלבי. אני מאוד אוהבת גם בשר, אני ממש לא צמחונית, אני אוהבת המבורגר. בשר על האש, אני אוהבת הרבה דברים, אבל אם תשימו לי מול הפנים פסטה או המבורגר, זה תמיד יהיה הפסטה. ובעיקר הוויולי, כן? שיהיה ברור. מה המשקה האהוב עלייך? אני חושבת שאני אגיד קולה זירו, כי זה מה שאני שותה בדרך כלל, אבל אם אני יוצאת למסעדה ויש משהו קצת יותר מעניין, אז אני חושבת שאני אגיד אייס קפה עם פקן. מה המקומות שאת רוצה לבקר בהם? זה נקודה רגישה. לא חושבת שיש מקום שאני לא רוצה לבקר בו. תאילנד, לונדון, אני ממש ממש רוצה להיות בלונדון. לס וגאס, כי לא הספקתי להיות שם כשהייתי בארצות הברית. לא עולה לי עוד, אבל יש עוד מלא, כאילו, אני רוצה להיות בכל העולם בערך. מה המקום האחרון שהיית בו? אם מדובר על חול, אז הייתי בניו יורק בפעם האחרונה, או בעצם באיי נאפה, כי הייתי מאז בהפלגה.
ואם מדובר על מקום בבית, אז הייתי אצל ההורים שלי למעלה. אני גרה ביחידת דיור מתחת להורים שלי, והייתי בבית שלהם למעלה. האם יש לך קראש? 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 לא יודעת, נראה לי שהיה לי שהייתי קטנה, אבל לא, כבר לא. מתי הפעם האחרונה שנשקת מישהו? נשקתי את בעלי לפני שהוא יצא על היום שלו. מתי הפעם האחרונה שנעלבת ממישהו? ממש לא מזמן, בריב שהיה לי עם אמא שלי, נעלבתי ממנה. מה הטעם האהוב עלייך בממתקים? אני אוהבת ממתקים חמוצים. או חמוצים או שוקולד, אבל לא מתוקים. באיזה כלי נגינה את מנגנת? האמת שהייתי מנגנת בגיטרה, וגם באורגן, וגם בחלילית, וגם בקלרינט, אבל היום אני אולי מנגנת על העצבים של נאטי, לא יותר מזה. מה התכשיט האהוב עלייך? כרגע זה התכשיט הזה שכתוב עליו M&N, זה תכשיט שבעלי קנה לי או ליום הולדת או ליום אהבה מתישהו, ואני ממש ממש אוהבת אותו. מה הספורט האחרון שעשית? אני רשומה לחדר כושר ואני אוהבת להתאמן, ואני מתאמנת 3 או 4 פעמים בשבוע. אז הספורט האחרון שעשיתי לדעתי היה אירובי באליפטי, שעושים כמו מדרגות כאלה. מה השיר האחרון ששרת? אני לא בטוחה אם שרתי אותו, אבל בטח זמזמתי אותו. זה השיר של הסלוב של החתונה שלי ושל נתי. קוראים לו Why I Love You, זה של מייג'ור, שיר מהמם. האם יש לך אוסף מיוחד? כן, יש לי אוסף של ברכות ותעודות הצטיינות וכל תעודות שקיבלתי אי פעם בחיים וכל הברכות, אם זה מכיתה א' שכתבנו שנה טובה על הגב של החבר, עד לברכות יום הולדת, עד באמת כל דבר. יש לי אוסף ענקי של ברכות, והברכות שאני הכי שומרת עליהן זה הברכות שאחותי הייתה כותבת לי, שבאמת זה כיף לקרוא את זה כל פעם מחדש ומרגש כמובן. מה משפט הפתיחה האהוב עלייך? משפט פתיחה אהוב. אני כבר לא בקטע של דייטים וכל זה, אז אני אגיד אולי מה בא לך לאכול. ככה אני אוהבת שנתי מתחילת השיחה. כאילו, זה שיחה שהולכת לכיוון טוב. האם השתמשת בו פעם? השתמשתי בו על נתי בטח. אמרתי לו הרבה פעמים מה אתה רוצה לאכול. מתי הפעם האחרונה שיצאת לבלות עם מישהו? אני חושבת שכשהלכתי למדידות של הסמלת קלה, הלכתי עם גיסתי. והלכנו לשבת בבית קפה, ואכלנו סלט, והיה לנו ממש טעים. זהו, זה היה כל השאלות להפעם. אני מרגישה שלא כל כך הצלחתי להעביר לכם באמצעות השאלות האלה מי אני ומה אני באמת. אני חושבת שבהמשך אני אעשה סרטון של עובדות עליי, ואני אשמח מאוד שתכתבו לי בתגובות אם בא לכם לראות משהו כזה. אז אם אהבתם את הסרטון הזה ואתם רוצים עוד סרטונים בסגנון הזה, אל תשכחו בבקשה להשאיר לי לייק כדי שאני אדע את זה, ותירשמו לערוץ שלי כי זה בחינם, או בתמונה שנמצאת לידי, או בכפתור האדום שנמצא למטה ונקרא סאבסקרייב, או יירשם כמנוי. אני מזמינה אתכם לעקוב אחריי גם באינסטגרם כדי להכיר אותי קצת יותר טוב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי יוש!